נדיר לראות משחק שנותן רושם ראשוני גרוע כמו מריו אנד לואיג'י בראדרשיפ. זה כמעט כאילו נינטנדו הציבה אתגר בפני שחקנים לראות מי יצליח לשרוד את השעות הראשונות האיטיות והמשעממות. עכשיו שסיימתי את ההרפתקה הארוכה באופן מפתיע הזאת, באתי לספר לכם האם זה מסע ששווה גם לכם לקחת. תנו לייק לסרטון, סאבים חדשים, ובואו נתחיל. סדרת משחקי מריו ולואיג'י היא ספין-אוף אהוב שהופיע עד כה רק בדורות השונים של הגיימבוי של סדרת התפקידים פייפר מריו ומריו RPG. אלו עדיין RPGs עם קרבות בתורות, אך הטוויסט הוא שאנו שולטים בשני האחים במקביל לאורך כל ההרפתקה, כשכל אח מקבל כפתורים ייעודיים משלו לקפיצה או הנפת פטיש בזמן חקירה או קרבות, והאחים ילמדו תנועות משותפות מגניבות במהלך המשחק. בראדרשיפ הוא המשחק הראשון בסדרה שמגיע לקונסולה, ואחרי מספר משחקים איקונים כמו סופרסטאר סאגה ובאוזרס אינסייד סטורי, הגעתי עם ציפיות גבוהות יחסית. לצערי, התוצאה היא די בינונית. תראו, מריו ולואיג'י בראדרשיפ הוא משחק RPG לא רע בכלל. מערכת הקרבות בתורות פה היא בין המעיינות ביותר שהכרתי, גם אם השליטה מבלבלת לפעמים, וחפצי הפלאגים שנשיג במהלך המשחק המאפשרים לנו לשלב תנועות חדשות, בונוסים ופיצ'רים שימושיים לארסנל היכולות שלנו, משדרגים את הלחימה במשחק בכל פעם מחדש. הקמפיין עצמו ארוך ברמות ויקח בקלות מעל 50 שעות לסיים 100%, המוזיקות חביבות, והגרפיקה, שבהתחלה הייתה turn-off רציני עבורי, גדלה עליי עם הזמן, למרות שהעיצוב הכללי לא מוצלח במיוחד. אבל איפה שהמשחק נופל, ונופל חזק, זה הקצב שלו. מתחילת המשחק ועד סופו, הרגשתי שהמפתחים פשוט מתחו אותו כמו מסטיק ללא הצדקה. החלקים המעניינים במשחק, כמו קרבות הבוסים המעולים או התנועות החדשות שהאחים לומדים, מגיעים בקצב איטי, וביניהם ים של סייד קווסטים רדודים, מסכים חזרתיים בהם המשימה היא תמיד לחבר אי לספינת האם שלנו, הבראדרשיפ, ובעיקר הרבה דיבורים. וואו כמה דיבורים. חפירות הן עניין מצופה במשחקי תפקידים, ופעמים רבות הכתיבה עושה את המשחק, אבל אני מרגיש שבבראדרשיפ יש יותר דיאלוגים מכל משחק מריו אחר, והכתיבה הרבה פחות מעניינת או מצחיקה מבעבר. תוסיפו על זה זמני טעינה אחרי כל קרב, מעבר לוקיישן או סצנה, קאסט גדול של דמויות מאוד דומות עם עיצוב משעמם, סיפור שנמתח ונמתח ללא כל סיבה, מסכים עם עיצובים פשוטים וטקסטורות מיושנות, ותקבלו את החלקים הפחות נעימים בחוויה שלי ממריו ולואיג'י בראדרשיפ. זאת, בסופו של דבר, נהניתי מהמשחק. אם שמים בצד את בעיות הפייסינג הקשות, יש פה הרפתקה של מריו ולואיג'י, שזה תמיד טוב, עולמות רבים ומגוונים עם סודות לגלות, מערכת קרב כיפית במיוחד, ותמריצים רבים לעלות רמות ולחזק את האחים. האם זה משחק של 5 מתוך 10 כמו ש-IGN US טענו? בעיניי לא. בראדרשיפ רחוק מכישלון. ברמה הבסיסית המשחק עובד טוב, למעט ההטות מוזרות שקורות ממש בסוף המשחק, ומספיק תוכן עבור התמורה הוא בטוח מציע. אך הוא גם רחוק מחותם האיכות המצופה ממשחק נינטנדו, בטח בשנה השמינית של הסוויץ'. אם לא שיחקתם ברימיקים שיצאו השנה למשחקי התפקידים הטובים ביותר של מריו אי פעם, מריו RPG ודלת אלף השנים, אלו צריכים להיות התחנה הראשונה שלכם. אם תרצו אחר כך עוד זמן עם האחים, בראדרשיפ בהחלט מספק את הסחורה. רק קחו בחשבון שכמו בכל הפלגה, חלקכם תעופו על כל רגע במסע של האחים לחבר את איי קונקורדיה, בעוד שאחרים יחטפו בחילה קשה הרבה לפני שהספינה תגיע ליעד. הציון שלי למריו ולואיג'י בראדרשיפ 65. תודה רבה לנינטנדו ישראל על עותק הסקירה. ועכשיו תורכם חברים, יצא לכם שחק במשחק? מה חשבתם עליו? כתבו לי בתגובות. ואם תסלחו לי, אני הולך להתחיל שמירה חדשה בסיילנט הילס 2 רימייק, שקרוב לוודאי יהיה הביקורת הבאה. ועד אז, תנו לייק לסרטון אם אהבתם, סאב לערוצים חדשים, ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימסקור. ביי חברים.